משקפת משקפת מברשת מברשת מחשבון מחשבון מצלמה מצלמה טלפון סלולרי טלפון סלולרי מסרק מסרק חולץ פקקים חולץ פקקים פנס פנס פטיש פטיש קולב קולב מפתח מפתח מחזיק מפתחות מחזיק מפתחות מסרגות מסרגות זכוכית מגדלת זכוכית מגדלת עט עט עיפרון עיפרון מחדד מחדד אולר אולר גומיה גומיה סיכת ביטחון סיכת ביטחון מסור מסור מספריים מספריים מברג מברג סבון סבון ספוג ספוג שדכן שדכן מברשת שיניים מברשת שיניים פינצטה פינצטה